איראני. אני היוצר הדוקומנטרי האחרון בישראל. אחרי ההפצצה של האיראנים, אנחנו בעולם פוסט-אפוקליפטי, ואני מתלווה למיקי, גיבור על לשעבר, שבמסע להחזיר את כוחותיו. יאללה בוא, טרפת. בוא. כמה מקלטים שמו לגבעתיים האלה, סומו מעמד הביניים. למה ככה? למה אתה בן זונה? מה, במקלט האטומי של אבא שלך לא היה סבבה? מה אמרנו? מה אמרנו? שאנחנו לא מדברים על אבא שלי, נכון? שאין בעיה שאתה תעד אותי בשביל כל המסע הזה, בשביל לא לדבר על אבא שלי? על המקלט שלו? אתה צודק, זאת הייתה העסקה, אתה צודק. לא נראה לי שגדלנו פה, אחי. לא... אתה גדלת. אני בטוח לא גדלתי. קדימה מיקי, עוד 10. עזור אותך, רן. עזוב. אני עוקב אחריך כבר 7 חודשים. עכשיו אתה אומר לי שאין כלום? תגיד לי, אתה נורמלי? זה פרנסה שלי, תגיד לי, אתה מטומטם? סבא שלך נתן לך כוחות ספייר, שהיית קטן. שמת אותם בקופסה מתחת למיטה, ולשם אנחנו רוצים להגיע. פשוט הרס פה הכל, אה? מה זה? מיקי, מה זה שם? הכוחות על שלי! בוא! בוא מיקי! עזוב אותך כוחות על. That's the real shit.